השורה בשיר שיוצרת... רגע, מחדש. היה לי בראש מתפלל. טוב, אני אמשיך והם יורידו את זה בעריכה. השורה בשיר עלה לי, עלה לי. יש לה שתי משמעויות. מצד אחד עלה לי, מה שנקרא באנגלית עלה שיעיל. מצד שני עלה לי. צורת החיבה של עלה, מה שנקרא באנגלית עלי. אנחנו פה, ברגע שאנחנו מסתכלים על צורת הפונקציה של השיר, כלומר, השירה עצמה, קשה לנו להבין האם מדובר על עלל היא, האישיות של עלל פה היא הדגש, או עלה לי, נחמדותה של עלל וחביבותה פה היא הדגש. מצד שני, או מה נקרא מאידך גיסה, ברגע שמסתכלים על הצורה הגרפית של השיר, כלומר המילים, הבעיה נפתרת פה בקלות. כלומר, במידה ויש לנו את צורת הגרף, אין לנו שום בעיה להציג על הפונקציה. אבל, ברגע שיש לנו את הפונקציה, אנחנו לא יכולים להציג על הגרף, למרות שזה הצד שאמור להיות קל יותר. וזאת סגנונותו של השיר.